שלום לכן, כאן חדשות הלילה, חצי השעה הקרובה נסכם וגם נשתדל לרענן לכם את כותרות היום. אבל קודם, סבב זריז בין הסיפורים הבלעדיים במהדורות הערב בערוצים השונים. מתחילים כאן אצלנו, ראש התחום הכלכלי שאול אמסטרדמסקי פרסם שבמשרד האוצר שווים ובוחנים את האפשרות להפרטת התעשייה האווירית. כן, אפרופו פרשת חיים כץ, שווים ובוחנים כי כבר הייתה תוכנית כזאת בשנת 2014, אבל היא הוקפאה. אמסטרדמסקי מספר שמדובר בהפרטה חלקית, כלומר 25% עד 49% ממניות החברה יונפקו בבורסה. מגעים ראשוניים כבר החלו עם העובדים, ההנהלה ומשרד הביטחון. ועל רקע הגירוש מבקשי המקלט, משרד השיכון מפרסם את תוכנית השיקום לדרום תל אביב. בחדשות 2 דיווח גלעד שלמור שבמסגרת התוכנית הזו ישופצו חזיתות של מאות בתים, ישוקמו תשתיות ביוב ומים ויבנו גינות קהילתיות. העלות 50 מיליון שקלים. התוכנית הזאת תובא לאישור הממשלה בזמן קרוב. ובחדשות 10, פרק נוסף בבדיקת ההתנהלות הלא תקינה לכאורה במשרד ראש הממשלה, תיית המכרזים שנחשפה שם. אביעד גליקמן פרסם הערב שעובד בכיר באגף הביטחון במשרד ראש הממשלה פוטר לפני כחודש. לפי גורמים במשרד זה משום שסירב לבצע פעולות שמהוות עבירות חמורות בתחום טוהר המידות והמנהל התקין. במשרד ראש הממשלה אומרים שבמהלך השימוע לפני פיטורים שנערך לעובד הזה, הוא לא הצביע על פעולות החורגות מהנהלים, גם כשנשאל על כך. מה אצלנו? תראו. חדשות הלילה מתחילות. מבצע הגירוש יצא לדרך. אם אתה חודשיים, אתה לא עוזב את ישראל, אתה עושים אותך ברגון, תיעוד מיוחד מחלוקת הצווים למבקשי המקלט מאפריקה. המשטרה המליצה היום להעמיד לדין את השר חיים כץ בפרשת ההתפקדויות לליכוד. אם יש מישהו שמרגיש שלוחצים עליו, שיפנה אליי. אף אחד לא יפטרו בגלל זה. בעקבות התאבדותו של האומן בועז ארד, אחרי פרסום התחקיר נגדו, נחזור עם מוטי גילת לשנות ה-90. כשהרב אריה דרי שליט יהיה ראש ממשלה, ישלח אותך לכיסא החשמלי, יוציא לך את הנשמה דרך האף עם פינצטה חלודה. חושף השחיתויות הוותיק יספר באולפן על האיומים והדילמות שעומדות לפני עיתונאי חוקר. הנסיך הקטן. כתבנו שוחח עם האדם שהצטלם עם שר התקשורת ונפגש עם שר הביטחון, והוא לא נסיך בחרי. I have nothing to do with the kitchen. מי הוא בכלל? וגם שיעור קצר בכלכלה לקראת הסופרבול הלילה. This is the Pepsi for this model. And it's his mom. Hi, Cindy. איך יכול להיות שבעידן הדיגיטלי פרסומות המחצית היקרות עדיין משתלמות? על כל זה אתם כבר מוזמנים להגיב בדף הפייסבוק רומי נוימרק בעברית, מבטיחים לקרוא הכל באולפן ובקונטרול. נשתדל מאוד להגיב גם בזמן השידור. הרמטכ"ל גדי איזנקוט לא מגיע לעיתים קרובות לישיבות הממשלה השבועיות. הבוקר הוא הגיע והרים דגל אדום מול השרים. אבל אלוף איזנקוט דיבר על החרפת המשבר ההומניטרי בעזה, על האבטלה הגואה, על היעדר התשתיות הבסיסיות, וגם קרא לדרג המדיני לעשות מאמץ ממשי למנוע קריסה ברצועה, קריסה הומניטרית. למשבר הזה, הוא הסביר, יש השלכות ביטחוניות, הסלמה עד כדי לחימה. גילי כהן, הכתבת המדינית כאן, מפרסמת הערב שגורמים בישראל טוענים שחמאס למעשה מעצים את המצוקה בעזה, בניסיון להשפיע על ישראל ועל הרשות הפלסטינית. איך חמאס עושה את זה? אז הם מסבירים שכבר 3 חודשים בחמאס לא משלמים מזכורות לפקידים ברצועה, וזה כדי שישראל תלחץ על אבו מאזן לשלם את המזכורות במקום חמאס. גורמים אמריקנים שביקרו בישראל בימים האחרונים אמרו למקביליהם הישראלים, מספרת גילי, שבינתיים חמאס משקיע עשרות מיליוני דולרים בזרוע הצבאית שלו. תיק השר חיים כץ. במשטרה אומרים היום שיש די ראיות כדי להעמיד לדין את שר העבודה והרווחה כץ, וגם את בנו יאיר, ועוד שורה של בכירים בתעשייה האווירית ובוועד העובדים שלהם. העבירות, עבירות שוחד, מרמה, הפרת אמונים, גם סחיטה באיומים. בוא נזכיר, החשד הוא שהשר כץ, שהיה בעבר יושב ראש ועד העובדים בתעשייה האווירית, עשה בחברה הממשלתית כבשלו. על פי החשד הוא ואנשיו הפעילו לחץ על עובדי התעשייה האווירית כדי להתפקד לליכוד ולתמוך בו במוסדות המפלגה. ובתמורה לנאמנות, אנשי הוועד, השר סיפק משרות בשכר, מתוך החברה וגם מחוץ לה, על פי האינטרסים שלו.
איך זה בדיוק נראה ונשמע מבפנים? אודנוף הוא יושב ראש הוועד מקורב לקאץ, תועד בשיחה עם עובדי החברה לפני כמה חודשים. תראו את הקטע הזה מתוך הכתבה של צח שפיצן הערב. כמובן שלא, אין אף אחד לא מאיים ולא סוחט ולא לוחץ ולא זה, ואם יש מישהו שמרגיש שלוחצים עליו, שיפנה אליי. לא יפטרו אותם. אף אחד לא יפטרו בגלל זה. בתגובה להמלצת המשטרה, השר כץ אומר היום שהוא לא ציפה אחרת מהמשטרה ושמדובר בחקירה הזויה, שאין לה שום בסיס. ברור לי שבפרקליטות יוחלט בסופו של דבר שלא להעמיד אותי לדין. התפתחות בפרשת ביטן, תיק ביטן, המשנה לראש עיריית תל אביב, ארנון גלעדי, נעצר. הוא חשוד בקבלת שוחד בעבור קידום מיזמי נדל"ן בתל אביב, ובית המשפט האריך את המעצר שלו בחמישה ימים, הוא מחיש. ארנון נעצר על לא עוול בכפו, האיש חף מפשע, צדקתו תוכח בימים הקרובים, ואנחנו מאמינים שהמשטרה תבצע את מלאכתה בנאמנות ובמסירות, ותמצא שאכן ארנון לא דבק בו רבב. עוד נעצרה היום מרב שמולי, פעילת ליכוד שמקורבת לחבר הכנסת דוד ביטן, ורועי ינובסקי, כתב המשטרה, כאן פרסם שהיא חשודה שהעבירה מעטפות כסף בין היזם דרור גלזר לארנון גלעדי עם החישה. לא רק זה, שני קבלנים שנחקרו הבוקר אומתו עם משה יוסף, אותו מקורב לביטן, זה שכונה הבנק. אחד מהם חשוד שהבטיח ליוסף ולביטן שתי דירות בפרויקט עתידי, אם הם יעזרו להגדיל את זכויות הבנייה באותו מיזם בנייה שקידם. וזאת אחת הכותרות המרכזיות של היום הזה. שלב ראשון בגירוש לאפריקה יצא לדרך היום. רשות האוכלוסין וההגירה החלה לחלק בבני ברק מכתבי התראה למבקשי המקלט מאריתריאה. כן, אסביר, בצווים האלה הם נדרשים להתייצב לשימוע בעוד כחודש, וגם מתבשרים רשמית שנחתם הסכם עם מדינה שלישית, בלי שמות. רק צויין שהמדינה מתפתחת מאוד בעשור האחרון, ושהיא קולטת אלפי פליטים ומאגרים ממדינות אפריקה. הטיסה עלינו פלוס מענק יציאה, כן, בדולרים. ומי שיסרב לצאת, ייקלה או יורחק לאותה מדינה שלישית שלא מרצון. לילה טוב לכתבת הרווחה כאן, נופר משה. את הבאת הערב את התיעוד הזה של אותם מבקשי מקלט, אני מבינה, מאריתריאה, לא מסודן. זה משהו מכוון של משרד הפנים? נכון. אז נכון שבנוהל הרשמי הפליטים מדארפור, מבקשי המקלט מדארפור, לא הוחרגו, אבל באמת היום ראינו חלוקה של מכתבים רק למבקשי מקלט מאריתריאה. אולי נסביר באמת מי מקבל ומי לא נקבל, נעשה איזשהו סדר. כי בעצם מי שהגיש בקשה, שרוצה שיכירו בו, שמדינת ישראל תכיר כפליט, הוא לא נמצא בין מקבלי הצווים, נכון? לא משנה באיזה נכון. שלב, באיזה הליך בדיוק הוא נמצא. כן, אז בעצם יש לנו מעל 37 אלף מבקשי מקלט ממדינות אפריקה, מתוכם 5,400 הגישו בקשות, 6,600 נדחו, זאת אומרת, בדקו את הבקשה והחליטו שהם לא זכאים למעמד של פליט. 8,800 בקשות עדיין בכלל לא נבדקו. 11 בקשות אושרו. נכון, נכון. מדהים, 11 הפער. בקשות, כן, פער אדיר, ובעצם אנחנו מבינים שרוב מבקשי המקלט בעצם לא ביקשו עדיין מקלט. יכולים שרק לפני 5 שנים התאפשרה הגשת הבקשות, ובאמת רובם לא הגישו, הם יכלו להגיש עד ה-1 בינואר, ומי שלא הגיש מבחינת רשות האוכלוסין, מבחינת המדינה, יקבל את מכתב הגירוש. היום שמענו מרשות האוכלוסין שהבקשות האלה ייבדקו לאחר שהם כבר יעזבו בעצם את הארץ. בוא נראה שיחה שלך עם אחד ממבקשי המקלט, שנוסף על זה, כשהם הגיעו ונעמדו בתור, בכלל לא ידעו שהם הולכים לקבל את הצווים האלה. הנה. לפני 4 שנים פגשתי, עוד פעם אני מגיש עכשיו. אני, פעם שנייה אני מבקש. פעם שנייה? כן. ביקשתי, לא הגיע, לא כלום, לא היה חשבה כדי. עכשיו בואי נדבר פרקטית על מה שיקרה באפריל. מה ההערכות, נגיד, של משרד הפנים לעניין הזה? גייסו פקחים, אני מבינה, כבר מתחילים למפות את השכונות, עד כמה זה קורה בשטח? ומה מבחינתם, אותם פליטים, מבקשי מקלט, מסתננים, מה הם מתכננים לעשות במקרה כזה של גירוש או הרחקה לא מרצון?
כן, אז באמת ברשות האוכלוסין קיבלו 100 תקנים נוספים על מנת להתמודד עם המצב החדש. הלוח הזמנים הוא שנתיים. המשמעות היא לא, המשמעות היא שבעצם כל מי שיסרב לעזוב יהפוך להיות שוהה בלתי חוקי. זאת אומרת שהמדינה תוכל לכלוא אותו או לבקש ממנו שוב לעזוב מרצון, הוא יאבד את הזכות שלו לפיקדון, יאבד את הזכות שלו גם למענק. ובעצם הקולות שאנחנו שומעים היום בעיקר מרוב האנשים שעמדו שם בתור, זה שהם לא מתכוונים לעזוב, רובם מעדיפים, למרבה האבסורד, מעדיפים לשבת בכלא. בוא נראה. ישראל כלא? אני הולך בכלא. מה יש? אני לא רואנדה, לא אוגנדה. אתה לא מפחד אבל ללכת לכלא פה? איך? אתה לא מפחד פה ללכת לכלא? מה, אותו דבר כלא. אותו כלא, מה זה משנה? טוב, מה זה משנה כלא פה בריטריה? כן. אז אם אנחנו מנסות לדמיין את איך יראו רחובות דרום תל אביב בשבועות הקרובים, אחרי שהצו הזה ייכנס לתוקף? כן, אז בעצם לא בדיוק בשבועות הקרובים, אלא בעוד חודשיים, באפריל. כן. בעצם מה שיקרה זה שפקחי ההגירה יוכלו לבוא ולבקש מסמכים, ומי שלא יהיה לו את המסמכים הנדרשים, שזה בעצם רוב רובם של מבקשי המקלט מאפריקה, הם יגורשו. זאת אומרת שאנחנו נראה אולי פקחים הולכים ומחפשים לפי אולי פרופיל של צבע, מחפשים אנשים ברחובות ומבקשים המסמכים, ולאחר מכן לוקחים אותם בעצם למתקני כליאה. תודה רבה, נופר. נעל טוב. אנחנו כמובן נמשיך ונדווח על הסיפור הזה. עניין אחר עכשיו, פרשת בועז ארד. ההתאבדות של האומן והמורה, שהתחקיר שעלה בסוף השבוע במאקו, העלה נגדו טענות לקשרים לא ראויים וגם ניצול מיני של התלמידות שלו. אז היום התחקיר שאחרי, והשאלה האם פעלו כנדרש נוכח איומי ההתאבדות שהשמיע ארד לקראת פרסום התחקיר. באתר מאקו מספרים שהתריעו לפני השוטרים, ואכן שוטרים הגיעו לביתו של בועז ארד. שני נחשוני, כתבת התרבות, כאן פרסמה הערב שהמשטרה באותו חיפוש בעקבות בקשת מאקו מצאה בביתו של ארד אקדח עם כדור בקנה. אז הוא נלקח לתחנת המשטרה, לשם גם הוא זכה משפחתו, ובהמשך אותו ערב ארד שוחרר מתחנת המשטרה בליווי המשפחה. למחרת בבוקר נמצאה גופתו בביתו. אז בדקנו עם יחידת הסיוע המשפטי במשרד המשפטים, מה הנוהל במקרה שאדם מאיים להתאבד? הם אומרים שהמשטרה מחויבת לשלוח שוטרים, גם אם האיש אמר את זה בצחוק, אבל בתחנת המשטרה אמורים להחליט אם אותו אדם צריך לראות פסיכיאטר. ואם כן, הפסיכיאטר יקבע אם הוא יכול לחזור הביתה או שיש צורך לאשפז אותו במוסד פסיכיאטרי. זה לא אמור להיות קשור למחויבות המשפחה. חזרה לארד. במקרה שלו הוא ככל נראה לא פגש אף נציג מבריאות הנפש, והוא גם הכחיש שהיה בקשר עם תלמידות. מאז פרסום התחקיר, עוד תלמידים לשעבר מדברים על הנושא הזה בגלוי, באופן כללי על תרבות היחסים בין מורים לתלמידים בבית הספר טל מיילין. הכל היה ידוע, ועם זאת נמשך שנים על גבי שנים. היום אני שופטת אותו הרבה יותר בחומרה, גם בתור אימא בעצמי. במצב שבו אנחנו מדברים על משהו סיסטמטי, על תלמידה אחרי תלמידה, ולפעמים כמה תלמידות במקביל, כפי שזה נוצר רושם במקרה של השכבה שלי, זה בן אדם שהיה מורה, הוא היה סמכותי, הוא היה צריך לדעת שיש גבולות שלא חוצים אותם. שלום, מוטי גילת, פרשן בכיר כאן, עיתונאי, תחקירן ותיק, לילה טוב. ערב טוב, רומי. הדילמה והשיקולים המקצועיים שעומדים בפני מערכת, בפני עיתונאי, לפני שהוא מפרסם תחקיר כזה, פתאום צפים גם לשיח הציבורי, לפרסם, לא לפרסם, ולך היו כמה חשיפות משמעותיות במהלך השנים, ובאנו אותך לאולפן לשאול אותך האם אתה מתחרט, האם אתה עומד מאחורי זה, ומה הטיפים שלך לעיתונאים כאלה? ראשית, זו דילמה קשה. יש לך אחריות כבדה, מדובר פה בחיי אדם חלילה, את צריכה להביא בחשבון כל אפשרות, ואת רואה את האיש שיושב מולך, או שאת מדברת איתו בטלפון, את פונה אליו, ואת רואה גם את החומרים, מידת החומרה שלהם, האם אפשר לוותר אם יש, אם וכאשר עולה חשש שמישהו ישלח יד בנפשו. אבל אנחנו תמיד חושבים לפני הכל על הקורבנות. אם יש ראיות, אם יש היבט ציבורי לפרסום, אם יש חשיבות, ויש חשיבות תמיד, להגן על שומרי הסף,
על המטרים בשער, אנשים אמיצים שממלאים את חובתם כאשר הם חושפים את הפרשיות האלה. כן. אז יש לנו את ההיבט הזה שאי אפשר לוותר עליו. מצד שני, יש את האיש, את הנשוא התחקיר, ואת חושבת על העניין הזה לא מעט. את מתייעצת עם יועצים משפטיים של עיתון או של תאגיד, עם עורכים בכירים. את מתייעצת, זה לא סיפור שלך בודד, שאת קמה בבוקר מחליטה כך וכך. כן, וליד נא פבזנר בשן, עמיתתנו ממאקו, זה קרה, וכרגע הלחצים עליה, על מערכת מאקו, נמשכים לאור התוצאה הטרגית של, של התחקיר הזה, וזה לוקח אותי לשנות ה-90, לחשיפת פרשת דרי שלך בעיתון, והלחצים המשיכו אחרי החשיפה, ובטח עם הכניסה שלו לכלא. היו לחצים... אבל עמד מולנו בחור חזק, עם הרבה אנשים סביבו, עם התנזים ואנשים אחרים, ומפלגה שלמה, וכספים, ואנשי און, ושלטון. תזכרי את הימים ההם, פוליטיקאים, ואנשי, פוליטיקאים ועיתונאים רבים. כן. עודדו אותו, תמכו בו. די, היו רגעים שאנחנו היינו בכלל בודדים. וכשמתפרסמת ידיעה כזאת בעיתון, הבאת לנו אפילו את העותק שנשמר אצלך בבית. לא ידיעה, מודעה. מודעה. התחיל שלב של מודעות, הנה מודעה, שבשורה התחתונה שלה את רואה... מודעה זו ממומנת ומוגשת כחומר למחשבה על ידי ידידיו האישיים של אריה דרי, שר הפנים, והטקסט בעצם מוביל אותך למחשבה שדרי עשוי להתאבד. נכון. זה הטקסט, וזה היה המסר, ואת קוראת את זה, ואת, אמנם נכון שאת מביאה בחשבון שזו מניפולציה פוליטית. והיא מתאימה לדרי, כמו שהכרנו אותו כבר באותה תקופה. אבל בכל אופן, עובר לך לרגע בראש, או עוברת לך ברגע האפשרות, שאולי גם איש חזק כזה, בחור צעיר יחסית, ישלח יד בנפשו, את חושבת על העניין, את לא מקילה ראש, את בוחנת את הדברים, מתייעצת, ומגיע להחלטה, אנחנו הגענו ואנחנו המשכנו בתחקיר ובפרסומים. המשטרה לא הגיעה לבית משפחת דרי לבדוק האם יש אמת ב... לא. זה לא הגיע עד כדי כך. אנחנו פירשנו את זה, ובצדק לימים, יגידו לך כולם, כמניפולציה רגשית. והאיומים עליך אישית היו קשים. בוא נראה קטע מתוך הכתבה ששודרה לפני כמה חודשים כאן. אורן אהרוני מקריא כמה מהמכתבים נגדך מוטי. לביזיון הכלב הרע מורדכי גילת כתב העיתון דר שטירמר. כשהרב אריה דרי שליט יהיה ראש ממשלה, ישלח אותך לכיסא החשמלי, יוציא לך את הנשמה דרך האף עם פינצטה חלודה, לאט לאט אתה תגסוס, שבוע שלם. וביום השישי, כמה שעות לפני שבת, תמות כמו כלב. כן, סיפור נוסף שאתה מביא לנו הערב, קשור גם לפרשה של הטרדות בתוך מערכת החינוך. נכון. עוזי דיין, מיכל שבת ואני יום אחד חשפנו סיפור של בכיר במערכת החינוך, סגן מנהל תיכון, שהוא גם מילא תפקיד בכיר בארגון המורים. איש שהיו עליו פסקי דין בנושאים של תואר מידות, כן. אדם לא ישר, אדם רע שהתעלל במורים. תוך כדי הפרסומים הגיע סיפור שהבחור הזה, המורה הזה, הבכיר הזה, כבר לפני 20 וכמה שנים, הטריד מינית תלמידות כשהוא היה סגן מנהל בית ספר יסודי. עכשיו, אנחנו בדילמה, הנה הגענו לצומת הזה. מפרסמים את הסיפור הזה או לא? ביקשנו להיפגש איתו. כן. ביקשנו להציג לו שאלות, הוא לא ענה על שאלות, הוא לא הסכים להיפגש. פרסמתם את זה בשמו המלא? אנחנו המתנו ופנינו שוב ושוב, גם לארגון המורים, גם אליו וגם לרשת אור שהעסיקה אותו, כסגן מנהל תיכון באותה תקופה. כן. והרעיון היה פשוט, אם אתה מודיע שאתה פורש, מסיק את המסקנות, לא חשוב באיזה נימוק, מיצית את העייפות החומר, את יכולה הכל, אנחנו לא מפרסים את העניין הזה. הוא המשיך, דבק בתפקידיו הציבוריים, ואז פרסמנו את הפרשה עם מכתב אהבה שהוא שלח לאותה ילדה, שהיום היא בת 40 וכמה, הם נשואה לילדים עדיין בטיפול פסיכולוגי. דיברה איתך עכשיו כשהתפרסמה הפרשה הזו. היא דיברה איתנו אז, ואמרה, אני פצועה עד היום מהסיפור הזה, וכשהתאבד ביום שישי בבוקר, המורה מיטל מיילין, היא כתבה לי, לפעמים זה נגמר גם כך.
כלומר, סיפור קשה, הוא התפטר רק אחרי הפרסום שלה. מה הוא עושה היום, אגב? לא חשוב, אני לא רוצה לבגוע במשלח ידו כרגע. אוקיי. די, הוא פורסם, תמונתו ראתה אור, אנחנו מתקדמים. מוטי גילה, תודה רבה לך. בדף הפייסבוק שלנו נפתח דיון, האם באמת במקרים האלה ובאיזה מקרים כדאי לפרסם את שם החשוד בחשיפה הראשונית בתקשורת. תודה רבה, לילה טוב. תודה לך. קצת פחות מחודש לאחר פיגוע הירי שבו נרצח הרב רזיאל שבח, הממשלה אישרה היום פה אחד את קידום הכשרת, הסדרת חוות גלעד. מי שחשב שעל ידי הרצח המתואב של תושב חוות גלעד, אב לשישה, שהוא ישבור את רוחנו, לפה את ידינו, טעה טעות מרה. אז המאחז הזה קיים כבר 16 שנים, גרות בו כ-40 משפחות, הוא קם כדרך מאחזים אחרים בלי יתרים. ממשלות ישראל נמנעו עד עכשיו מלהכשיר אותו, גם בשל התחייבות לקהילה הבינלאומית שלו להקים התנחלויות חדשות, וגם בשל הטענה שלפחות חלק מקרקעות המאחז הן אדמות פרטיות של פלסטינים. אבל משפחת זר שהקימה את המאחז טוענת מאז ומתמיד שרכשה את כל האדמות הרלוונטיות. ואת זה המינהל האזרחי יצטרך לבדוק, גם אחרי ההכרזה הזו של ראש הממשלה, תזכורת של רועי שרון. יעל שבח, אלמנתו של רזיאל זכרו לברכה, הודתה לראש הממשלה על פתיחת המהלך הזה. תודה רבה, תודה רבה, אדוני ראש הממשלה, ממש תודה רבה. אני מאוד מעריכה את הטלפון הזה. מאוד מאוד. אני רוצה להגיד באמת בשמי, בשם כל המשפחה ובשם כל העם, אנחנו ממש מחזקים אותך ומרגישים שאתה שליח נאמן ושהעבודה נעשית על ידך בצורה הקדושה ביותר שיכולה לעשות בימים אלו. תודה רבה לך. כן, אז האלמנה מתרגשת בתנועת שלום עכשיו, יגידו לנו שזה, אמרו, שזה ניצול ציני של רצח מתועב. ושר הביטחון לשעבר, אמיר פרץ, אפילו צייץ בטוויטר שלו את הדברים האלה. הוא כתב, החלטת הממשלה להסדיר מאחז בלב אוכלוסייה פלסטינית, מנוגדת לאינטרס המדיני של מדינת ישראל, המשוואת לגבולות קבע, ומהווה ויתור על האינטרס הציוני והביטחוני שלנו. היום עוד כותרת של שר התקשורת, איוב קרא, מעלה סימני שאלה מעניינים. הבוקר צייץ השר בחשבון הטוויטר שלו תמונה עם אדם נוסף, והכיתוב הזה. נפגשתי בגלוי בפעם הראשונה בתל אביב, מובארק אל חליפה, נסיך בחריין, לחיזוק הקשר בין המדינות, והוא גם הוסיף שיארח אותו מחר בכנסת. עוד רגע תוכלו לראות גם את התמונה. הנה. ערן זינגר, ראש תחום העולם הערבי, כאן מהיר לברר עם אותו אל חליפה, מה הקשר שלו לבית המלוכה הבחרייני, וגילה שהאיש אכן שייך למשפחת מלוכה, הוא בן דוד שני של המלך. ויש כמה מאות כאלה, מספר לנו זינגר, אז לא כל כך נסיך ולא לגמרי בחרני. הנה קטע מהשיחה שהייתה בין זינגר לאל חליפה. What is your purpose of the meeting between you and Minister Kara? I met him through Claude and Claude is an old friend of mine. But you don't represent right now the government or the kingdom of Bahrain. No, I don't work for the government. No, I've been living in London for 20 years. I grew up in London. I finished my high school in London. כן, כבר 20 שנה לא שם. יותר מאוחר הערב, רן זיגר דיווח שאותו אל חליפה נפגש גם עם שר הביטחון, ויקדור ליברמן. מעניין. אולי הוא לא כל כך מנותק, כפי שנדמה. לשכת שר הביטחון מסרה בתגובה שאין מתייחסים לפגישות שהיו או לא היו עם גורמים זרים, מהשר קרא לא נמסרה תגובה לסיפור הזה. בכל אופן, נחכה לאיש מחר בכנסת, כן? שר התקשורת הבטיח. עוברים לארצות הברית עם תמונות מאצטדיון בשם US Bank, מיניאפוליס, מינסוטה, שם יחל בעוד פחות משלוש שעות גמר הסופרבול ה-52 בין פילדלפיה לניו אינגלנד, בחוץ קור של 15 מעלות מתחת לאפס. אבל השנה השיח מתמקד לאו דווקא סביב המשחק עצמו, אלא באירועים הגדולים בהפסקות. הופעת המחצית של ג'סטין טימברלייק, ואיך לא, הפרסמות המושקעות והמאוד מאוד מאוד יקרות, שכמה מהן, כאילו בטעות, כבר דלפו היום לרשת. This is the Pepsi that your father drank. And his father drank before he met your grandmother. This might be the first Pepsi on Mars. This is the Pepsi for this model. And his mom. Hi, Cindy. This is the Pepsi for those who are forever fun.
This is the Pepsi for every generation. לילה טוב, ישראל פישר, כאן כלכלי. לילה טוב. אז זאת הייתה פרסומת די מייצגת, לא? אלה המוטיבים? הכל בידורי, הכל שמח, הכל פן, כולם צריכים להיות שם, אבל לא בטוח שזה באמת יעיל לכולם להיות שם. תראי, ניסו לבדוק עד כמה פרסומות בסופרבול, ש-30 שניות, ספוט של 30 שניות, עולה 5 מיליון דולרים, ניסו לבדוק עד כמה זה יעיל. 59% מהנשאלים בסקרים שפורסמו אמרו שהם לא ממש משתכנעים על פרסומות, וזה לא זה מה שיגרום להם לקנות דברים. רגע, ויש הבדלים בטח בין המוצרים. הרבה יותר קל לקנות פחית של קולה מאשר, לא יודעת מה, לרכוש מכונית פאר, אם זה מסוג הדברים שמתפרסמים, לא? בדיוק, תראי, בדקו עד כמה זה משפיע. על סרטים, למשל, סרטים שפרסמו אז גילו שבשבוע הראשון שלהם בקופות הם באמת הרוויחו יותר. העלות הממוצעת של פרסומת לסרטים, בגלל שהן קצרות יותר, היא נמוכה יותר, ולכן זה משתלם. אבל מוצרים אחרים, מכוניות, וזה לא, זה לא רציונלי להשתכנע לקנות מכונית בגלל שהייתה את הפרסומת המאוד מאוד מאוד מושקעת במחצית בסופרבול. אגב, באופן כללי, ראינו ש6% אמרו שהם כן רוכשים דברים בעקבות פרסומות. בעידן שלנו, שרוב הפרסום הוא ויראלי בכלל וברשת, זה הרבה 6% לפרסומת בטלוויזיה? יחסית זה לא הרבה, אם okay. זו הסיבה היחידה שבגללה הם קונים. המפרסמים טוענים שזה מעלה את המודעות למותג. האם זה שווה את המיליונים שמושקעים ברכישת הסלוט הזה לפרסומת? הבעיה היחידה היא שבגלל שיצרן אחד נמצא שם, כולם חייבים להיות שם, ובגלל השיח הזה ברשתות החברתיות. הריס דיימונד, שהוא מנכ"ל חברת פרסום מכאן בארצות הברית, טוען, שזה בדיוק חלק מחוקי המשחק, ושהפרסומות בעצם מכפילות את ההכנסות שלהן בגלל השיח ברשתות החברתיות. בואו נראה. It's about $5 million a spot right now for about 30 seconds, maybe a little bit more than that as we get into this last week with the few that are remaining. But at the end of the day, it is still a great buy for an advertiser. It is an opportunity where 98% to 99% of the public who watches an ad in a Super Bowl stays for the entire 30 seconds. כן, ובואו נדבר גם על מה שקורה כאן ועכשיו, כי בכל העולם, גם מי שלא בכך רוכש את אותם מוצרים, מדברים ומדברים ומדברים על הפרסומות. אז הנה, זה עוד זמן חשיפה. אז תראי, מפרסמים את זה אולי בארצות הברית, אבל זה מגיע לכל העולם, ואנחנו כאן בישראל יושבים ומדברים בכל התוכניות על הפרסומות שמשודרות בכלל בארצות הברית ומיועדות לקהל אמריקאי. כן, וגם זה שווה כסף בסך הכל. הרבה כסף. תודה רבה, ישראל פישר, לילה טוב. לילה טוב. אז חוץ מהסופרבול, שזה ממש עוד כמה שעות, מה עוד צפוי לנו ביממה הקרובה? קדימה, לפתוח יומנים, יש לנו לוח אירועים מעודכן עבורכם. הוא מתחיל ב-2 בצהריים. אז יערך באודיטוריום של הכנסת אירוע הצדעה למשטרת ישראל, במעמד יושב ראש הכנסת, השר לביטחון הפנים, היועץ המשפטי לממשלה, מפכ"ל המשטרה וחברי הכנסת כמובן. והתזמון הזה מעניין כי האירוע היה אמור להתקיים לפני כחודשיים, אז הייתה סערת חוק ההמלצות בכותרות והשיא אולי של המתיחות בין המשטרה לקואליציה. ברגע האחרון הוא נדחה למחר. בארבעה אחר הצהריים מפורסם דוח מבקר המדינה על מימון מפלגות, הוא יזכור בין היתר את הניהול התקין או לא של סיעות הבית היהודי וגם של רשימה המשותפת. במלון רמדה בירושלים יפתח כינוס משפטנים בינלאומי למאבק בתנועת החרם, ה-BDS, כינוס שימשך 3 ימים עם כ-100 משפטנים מיותר מ-20 מדינות, ובשבע וחצי בערב יישאו דברים, השר לנושאים אסטרטגיים גלעד ארדן, שמשרדו שותף לארגון הכנס הזה, היועץ המשפטי לממשלה מנדלבליט, וגם ראש האופוזיציה יצחק הרצוג. אפשר להניח שאת הכותרות שלהם נשמע במהדורות הערב של מחר. וב-20:30 בערב, בהיכל התרבות בפתח תקווה, מופע מיוחד לרגל יום הולדת 70 של כהנת השירה בציבור, שרה לשרון, חנן יובל, ישראל גוריון, דורית ראובני, אביבה אבידן, ותיקי הגבעתרון, ואחרים יופיעו שם. מה בגזרת מזג האוויר? מיד. התחזית משודרת בחסות. יש דבר אחד שאני בודקת לפני שאני קונה וילון חדש. וילון אורגון. כן, יהיה מעונן חלקית בימים הקרובים וחם הרגיל בעונה, השמש כאן, לפחות עד השבוע הבא. התחזית משודרת בחסות. יש דבר אחד שאני בודקת לפני שאני קונה וילון חדש. וילון אורגון. לפני סיום, קפיצה לאטלנטה, לבית ספר שם, יום לימודים סטנדרטי, עד שלפתע זה מה שקורה.
אז החבר'ה האלה, תלמידי כיתות ה' עד ח', גילו בהפתעה שהם הולכים לצפות בסרט פנתר שחור. הבחורה הייתה בסוף השבוע, והקרנות המסחריות ממש בקרוב. ומי הוא הפנתר השחור? הוא גיבור העל השחור הראשון בהיסטוריה של הקומיקס האמריקני, העיבוד הקולנועי הראשון שלו. אפשר להתרשם מעורר התלהבות רבה, גם בקרב אפריקנים-אמריקנים לא רק. את התפקיד של הפנתר מגלם צ'דוויק בוסמן. סיימנו את חלקנו ביום שלכם, רינת ספיבק תהיה כאן מחר. אתם מוזמנים לצפות בכל התוכניות שלנו באתר כאן, זה כאן אורגי אל, באפליקציה של כאן וביוטיוב. מועדון תרבות נפתח עכשיו. לילה טוב.